טבלה אחרת מעניינת אומנם, עתיקה קצת, הספר שלנו ישמעאל ישראל. מוכת ערפאת פלישתים. אם כן, מופיע בטבלה הזאת פלישתים, כל שמונה אותיות ערפאת ומוכתה. לא יאומן. זה ממצא של פרופסור איפס. ראינו את זה, אבל פה יש משהו אחר נוסף. גם המוכתה בפלישתים, איפה שהוא היה, המוכתה בערפאת מופיע. הייתה פגישה הכי טובה, הקרובה ביותר בתורה, ערפאת פלישתים. פגישה הקרובה ביותר, ספר דברים, מוכתה פלישתים, מוכתה ערפאת. נמצא של פרופסור ריפס, שכמובן לזכרו, פילי פלאים, כן, טבלה שנעשתה אז, כולה בספר אחד, רואים ב-A דברים, והנה עוד טבלה מעניינת כמובן, ומבוססת על היסודות של טבלה מדעית, פרופסור ריפס, נו, כל זה שלזכרו. ונמשיך הלאה, נראה טבלות אחרות מעניינות. טבלה אחרת של דוקטור קאס, משה קאס שנפטר, כן, עבדנו איתו, נרצות ביחד, ידוע סיפור, נרצה בטכניון, ראה את הקודים, ואז התמסר לקודים, למד בכל עזב את הטכניון, טבלאות מאוד מעניינות, גם ספר מעניין שיוצא גם בעברית, גם בעברית, קומפיוטורה. וזה אחת הטבלאות שלו, מאוד מעניין, שמופיע פה עמלקים, נקם ברית, חורבן. כיוון שזה, הרעיון של זה, דרך אגב זה מופיע גם ספר אחד, יכול להיות, הרעיון הוא, אתם רואים פה למעלה, דילוג של 49, אולי אם הם תשע רתומה. זה הביטוי נקם ברית לשרינו שמופיע התורה, שישראל פוגעים בברית, בקדושה, בתורה. ואז באים המלאכים, לא יאומן, זה מה שהוא מופיע פה. נקם ברית, אתם רואים, נקם ברית. ו... ממש מופיע פה חורבן, שזה היסוד החורבן של ישראל והאדם, שפוגעים בברית, בקדושה, והקליפה, זה אנחנו נוספנו, בסדר, הקליפה של הטבה זה המייללת, נדמה לי שזה הדילוג המינימלי בתורה, זה גם משמעותי. ועוד פעם, נקם ברית, משפט, דילוגים, נקם, שהקוף זה האות של חורבן, כן? ונקם ברית, דילוג, והקליפה, עוד פעם נקם ברית. אשר מפיע פה הקליפה למדיולה מטוב קלטת אהבה, דילוג קטן ביותר של ארבע אותיות, חורבן, המעלקים כל שמונה אותיות, נקם ברית, דילוג 99. ועל זה ניתוח מדעי של דוקטור רוטנברג, הפגישה הקרובה ביותר בספר והעקרה, נקם ברית המלאכים, נקם ברית הקליפה למדילה מטוף, נקם ברית חורבן, למלאכים חורבן, כן, צריך לדעת, כל החורבנות, לצערנו, שישראל סובלים, זה גם בקדושה, בצניות, בתורה, כן, לצערנו, מה שבארץ, מצעדי גאווה, על נושא כזה נורא. אם כן, טבלה מעניינת. נראה עוד טבלות מעניינות מהספר ישמעאל ישראל, כדי להדגיש לכם, ספר מאוד חשוב. ממש ניסינו לסוף מכל המקורות שמדברים על ישמעאל וישראל, בזוהר, בקבלה, במדרש, לדעת מה השורש כל הבעיות האלה. בעיות האלה לא ייפטרו עם הסכמים, כביכול, הסכמים מדיניים. האיסלאם זה השור שלהם, זה האמונה שלהם, ולפי זה הם מבינים שצריכים להרוג ולרצוח את ישראל, שהם גזלו להם את הארץ ישראל. זו האמת, וכל עוד שנתעלם מזה, לא נעזור שום דבר, ולצערנו, כל עוד שיהיו בארץ, אז אי ועברנו. מה הפתרון? לסלק אותם מהארץ, נו, זה אדון פייגלין אומר, צריך לעשות, אבל מה,
ישראל יכול לעשות את זה? למה אתה אומר שצריכים לעשות את זה? אבל כנראה כדי לעשות את זה ישראל צריכים להיות בדרגה של קיום תורה ומצוות. אבל זה המציאות לשרינו, כל עוד שהם בארץ, הטרור להפסיק, הרציחות להפסיקו. עד ביאת המשיח, זה האמת, ואי אפשר להתעלם מזה. אם כן, נמשיך לראות עוד כמה טבלאות מעניינות ואקטואליות. טבלה מעניינת על קאידה. נו, לאחרונה פורסם שהמחבלים, אבו מאזן, עבדו עם אל-קאידה ביחד. לא יאומן, טבלה מאוד ישנה שהבאנו, טבלה של איגור פיטסקי, והוא מצא משהו מדהים, אל-קאידה, כן? זה המילים, הוא מצא את הטרור, המחבלים, המחבלים כל שש אותיות, אני חושב שזה המספר של יסוד, הטרור, אל-קאידה. והטבלה הזאת מנתח דוקטור רוטנברג, הפגישה הקרובה ביותר בתורה של אל-קאידה והמחבלים, נו, רואים קשר ברור, כל המחבלים הולכים אל-קאידה ביחד, הפגישה השנייה הקרובה ביותר בתורה של אל-קאידה הטרור, ממצא מעניין של איגור פיטסקי, אל-קאידה. טבלה מאוד ישנה, והנה עכשיו מצאו קשר ברור בין אדון אבו מאזן ואל-קאידה. טבלה אחרת מאוד מעניינת, אבו מאזן עמלק. הראינו את זה, אבל פה מופיע משהו נוסף. פעם אחת בתורה אבו מאזן, עמלק, אדום, ובתוך הפסוק זכור את עשה לך עמלק, כל זה בכמה פרקים בספר במדבר ה', והפילי פלאים, מה הם רוצים? כן, רוצים לשלום איתם, אבל התורה אומרת מה הם רוצים, להעביד אתכם, להשמיד אתכם, וניסחתם מהאדמה. רוצים להשמיד אתכם וניסחתם, לקור אתכם מהאדמה, גוש קטיף. רבותיי, זה מה שחמאס לימד אותנו, להעביד ולהשמיד, להרוג ולאבד. זהו אבו מאזן.